לי שזה טוב. כן, אבל עדיין, למה אני בתור ראשון רוצה? תקשיב, שאלות הן רק שאלה לך, בעיקרון. אם טוב לך, אתה לא שואל שאלות. אם זה כרצונך, לא אכפת לך למה אתה רוצה. אתה רוצה, מה אכפת לך, זה כרצונך. תחשוב על זה. תענה לו. אתה חווה שהוא רוצה, אבל לא באמת רוצה. לא, חכה, שנייה, זה משהו אחר. תראה, יש שני דברים. השלמות... שהרגשתי, תראה, השלמות... השלמות המוגדרת זה שאתה לא יודע שאתה קיים. כי אם אתה יודע שאתה קיים, יש אני, יש לא אני, אז אתה לא בשלמות, בסדר? שזה הרמה שנקרא רצו. שאתה ברצו, אתה בחוויה שאין אני. אין אני, אין כלום. בסדר? אין לך תודעה, אין שום דבר. אבל יש דבר שנקרא חשוב. שאתה חוזר לכאן, אתה כאילו יודע עכשיו שאתה קיים, ואתה גם יודע שהכל אחד, ואז החוויה הזאת מצטיירת אצלך אחרת, אבל אתה תמיד נמצא ברצו ושוב כזה. ושניהם בתכלס סוגים של שלמות. כי זה כאילו שלמות שאתה לא יודע שאתה קיים, וזה שלמות שאתה יודע שאתה קיים. אתה כאילו, זה לא אותו שלמות, תמיד, לכל אחד יש את היתרון והחיסרון שלו. תמיד, פה אין שום חיסרון, כאן לא קיים. אני קיים באחדות, אבל פה אני יודע שאני, פה אני יודע שאני המלך. זה דבר גדול, נענה גדולה. לכן רבי נחמן אמר שהגיהנום וגן עדן נמצאים בתוך האדם, בלב. אם אתה יודע, אם אתה חווה שהכל כרצונך, אז אתה בגן עדן, אם לא, אתה בגיהנום. ואז מה שאני רואה מחוץ לי זה בעצם הכל טוב. הכל כרצונך, לא טוב, כרצונך, מושלם. את רוצה את זה. מי שאת באמת רוצה את זה, שאת... אם היית שקופה, נגיד שעכשיו את אומרת המילה אני, מי אומר אני? את הגוף הזה, נכון? אבל אם היית שקופה, והיינו שומעים אני, מי אמר אני? המציאות. תחשבי שעכשיו אני מדבר, אוקיי? עכשיו תחשבי שבמוח שלך עכשיו היו מוחקים אותי, אין לי יד, יש פה הכל שקוף. תחשבי שאני בצד השקוף. והיית שומעת מישהו מדבר, מה היית אומרת? זה אלוהים מדבר, מי מדבר, איפה זה? החדר מדבר, המקום מדבר, נכון? המציאות מדברת, נכון? יפה, אז אם תהיה שקופה, אז מי שידבר זה יהיה המציאות. אפשר להגיד משהו? ברור שאפשר. אבל במציאות? רגע, שנייה, אני רוצה להגיד משהו. לדוגמה לשריפות. שריפה שאת מסתכלת עליה, לדוגמה שאת מסתכלת עליה, והיא עושה לך דוגמה רע, נהרגו אנשים בזה. אבל אם היית חושבת שהשריפה זה רק חלום ולא באמת דבר אמיתי, היית מרגישה את אותו דבר? כן. כן, השאלה היא מי אתה מזדהה בחלום. אני לא חושב אם זה חלום או לא, אבל אתה עדיין מרתים בך, גם בחלום אתה סובל. לא, אתה לא בטוח. השאלה היא מי אתה מזדהה בחלום. אם אתה רואה את זה כסרט. אתה רואה את זה כסרט. כן, כן. כשאתה אומר לה, אם את רואה את זה כחלום, האם את חווה את זה לא דבר, אבל זה לא פוינט בחלום. אם את רואה את זה כחלום, את מחוץ לחלום? מחוץ לחלום. זה בסדר, אז תסביר. סליחה, אז לא הסברתי לעצמי טוב. אם דוגמה השריפה בכרמל הייתה לך ושם עוד יור ואנשים מתו את זה, אם היית רואה את זה כאילו זה סרט... תן לי לטוב מזה, תגיד לך חותכים אותך. חותכים אותך, כן? כואב לך, זה צעקות לזה. עכשיו אני את רק בעצם את יודעת שזה בעצם רק חלום, את באיזה מקום חוללת את זה. האם את תרגישי את אותה חוויה? את יודעת שזה חלום. את באמת יודעת שזה חלום, לא כאילו חלום. באמת יודעת שזה חלום. כמו שאת רואה מולה בקיר. כן. רק זה חלום. האם את באמת תחווי את אותו כאב כמו שאתה רואה? תוכלים אותה רואה? בדיוק. תחשבי סתם, תמיני, כן. בדמיון, אני יכולה להגיד לא. אני יכולה להגיד לי... למה לא? בעיקרון המודעות של החלום היא מנטרלת את החוויה של הפגיעה. כי כשאת מודעת לזה שזה חלום... איך הניתרות? תקשיבי, תעצמי את העיניים לדמי לי שחותכים לך את הרגל, את לא מרגישה כמעט את הכאב, נכון? כדעת, אני פה, וזה שם, נכון? זה בתוכי, נכון? יפה, השאלה היא איפה את, אבל אני נמצאת גם שם, גם חותכים לך את הרגל, השאלה היא איפה את נמצאת יותר? את נמצאת יותר פה או נמצאת יותר שם? עכשיו, מישהו שהוא כל כולו פה, אז הוא סובל מאוד פה. נכון. מי שכל כולו שם. אז הוא לא נהנה ולא סובל כאן. אבל מישהו שהוא גם פה והוא גם שם, אז הוא משחק. ככה, פעם פה, פעם שם. אוקיי, אבל אם חותכים לו באותו רגע את הרגליים... השאלה היא מה הוא חווה. איפה הוא נמצא. הוא רוצה להימצא שם. תראה, אני אסביר לך משהו. הוא רוצה להימצא שם, אבל לא נמצא שם. מה יקרה לו להיות שם? שנייה, ההבנה. תקשיבי משהו, זה כמו שיש... ההבנה מדבר... כן, תקשיבי, יש כמו דלת סתרים
שאם פותחת את הדלת, יכולה לעבור לשם, להיות אלוהים. בסדר, דלת סתם מתפותחים, עוברים להיות אלוהים. עכשיו, מה קורה? הדלת הזאת, את לא רואה אותה, איפה אני מצליח. תגיד, עכשיו חותכים לך את הרגל, ואת אומרת, אם רק הייתי מצליחה לחוות את זה כמו אלוהים, אז מצבי היה טוב. אפילו הייתי שמחה מזה, אני רוצה את זה. אבל את אומרת, אבל איך אני, איפה הכפתור שכשאני לוחצת עליו, אני הופכת להיות אלוהים? עכשיו, אני אגיד לך איפה הכפתור, בכל מקום יש כפתור, כל תחפשי, תלחצי, הכל זה מעביר אותך להיות אלוהים. אבל את לא יודעת להשתמש בזה. עכשיו, מה קורה? נגיד, אין דוגמה, אם נגיד קורה לי משהו רע, יש אינסטינקטיבית כבר, המוח שלך רגיל לעבוד בצורה מסוימת, הוא חושב בצורה מסוימת, ואתה פשוט יוצא החוצה ואתה חווה את זה בצורה חדשה. חווה את זה כצופה אותו מה שאתה... לא כצופה, כרוצה את זה, לא דווקא כצופה. זה הסבר טוב של לעצום את העיניים, לחשוב שעושים לי עכשיו משהו נורא, ואני בוחרת עכשיו לחשוב שעושים לי משהו נורא, ואני לא חווה את הכאב בעצם. חווה אותו... יש תודעה רשמית. אין תודעה לא מת, יש תודעה בשביל מה זה קשור למת או לא מת? אז היא לא קשור מת. אם את קיימת, את סובלת, לא קשור מת או לא. תחזי טוב טוב. אם בן אדם קיים, אין הקרמות, עזדו עליך, תקשיבי טוב. בן אדם קיים, אם הוא רוצה, הוא סובל. לא משנה, עם גוף, בלי גוף, עם גוף כזה, עם גוף. סיבה איתך. לא רוצה להביא את זה, אין רמות. אתה קיים, אתה רוצה, אתה סובל. זהו, לא משנה איך צובבי את זה. השאלה היא... אתה בגן עדן, אתה סובל בגן עדן. אתה בגיהנום, אתה סובל בגיהנום. שניהם סובלים אותו דבר, כי הם רוצים. הרצון הוא העונש. כמה שאתה רוצה יותר, אתה סובל יותר. אחד נגיד רוצה... אתה אומר תרצה את הרצון. אחד נגיד לסבול. לא, לא תרצה. לא, אני אמרתי, תרביני... שאני זאת שרוצה את הרצון. אם תרביני, תחווי את זה. ואז אני... אז אתה אומר, אז אני עוד יותר בסבל. למה? כי אתה אומר כל... אבל אין לי דבר בסבל, את רוצה את הסבל. אבל את כבר רוצה את הסבל. אם היית חובה שאת אלוהים, אז אין מה הבעיה בסבל? מה רע בסבל? מה רע בסבל? ברור, אף אחד לא רוצה את זה, אבל אלוהים רוצה את זה. שמישהו סובל, מי נהנה? אלוהים. שמישהו סובל, מי נהנה? אלוהים, הוא תמיד נהנה, כל כרצונו. זה לא אנושי לרצות לסבול. זה לא אנושי. נכון. אז אני חושב שזה מאוד אנושי. אתה צריך לצאת מהאנוש. אני חושב שזה מאוד אנושי לרצות לסבול. מי שלא רוצה לסבול הוא בהמה. מי החליט שזה אנושי וזה בן אדם? בן אדם שחושב שהוא בהמה, אז הוא סובל. בן אדם שהוא אנושי, שהוא מבין, אני בכלל לא יודע, אז הוא לא סובל. הפוך. רבי נחמן אומר, מי שאין לו דעת, הוא חיה בדמות אדם. כמו שיש בחיה, יש אותך, אבל בצורה של בן אדם. אין הבדל נוסף. ומתי אני הופך לבן אדם? כשאת, אנחנו נדבר על זה, מתי את הולכת להיות אדם שיושב על הכיסא, מתי זה בן אדם, כשאת מבינה מי את. אם את כל כך הרבה שנים חיה, ואת אומרת את המילה אני, ואת לא יודעת למה את מתכוונת, איך את בכלל בן אדם? אז אפילו מי את לא יודעת? איך הגעת את אני בן אדם? איזה בן אדם? זאת אומרת, מי את? אני חוקרת. איזה הישגים יש לך בחיים? אבל איזה הישגים יכולים להיות לבן אדם אם הוא לא יודע מי הוא? לא, כל הסדר. אם אתה אפילו לא יודע מי אתה, שאתה אומר אני, אתה לא מבין מה הכוונה, מה יש להתקדם הלאה בכלל? אגב, הדימוי לחיה, אני לא... למה את מחייכת, תסבירי? שאני יודע כבר מי אני. אם תתמקדי בזה, תביני. אם תגידי, אני עכשיו חייבת להבין מי אני, תביני בסוף. אם את אומרת, טוב, מה זה משנה מי אני? בוא נלך לעבוד. אז תעמדי. אוי, מתמקדת שרק לסוף. לא, בסדר. אני אגיד לך משהו. היום, את יודעת יותר טוב מפעם מי את לא. נכון? אז עדיין לא יודעת מי את. אבל את יודעת יותר טוב מי את לא. אז אני מתקדם לכיוון הזה. אז זה אומר שאת מתקדמת. מה הבאת? תסביר לי. עכשיו אני יודעת יותר מי אני לא. ואז מה זה נותן? שבסוף, מה יש? בסוף. אבל ככה מתקדמים, מתחילים להגיד זה לא זה, זה לא זה, זה לא זה. אגב, לגבי החיה, אני לא כל כך מסכים לזה, כי זה יותר דימוי. כי החיה עצמה יכול להיות שיותר הרבה יותר מחוברת לעני שלה או מאשר... לא, בדימוי שלך לחיה, בכל אופן לך, אנחנו יודעים מהחיה. כמובן, הדימוי שלך כחיה שהיא כאילו נחותה, אתה גם אתה ומה אתה. תקשיב, יש לי שאלה. כן, רבי נחמן אומר, מי ששובר את אהבת אכילה, אז הוא הופך להיות בן אדם. הוא אומר, אז הוא הופך להיות אדם העליון, מה שנקרא אדם קדמון, רק אז. שהוא שובר את האהבת, שאין לו את האהבה לגבות. עכשיו, מה זה נקרא? הוא שובר את כל התאהבות. עכשיו, מה זה נקרא? שובר את אהבת אכילה. כן. כוונה, אבל אני אסביר לכם מה הכוונה. כוונה היא שאין לו את האהבה לאוכל. אבל מה זאת אומרת אין לו את האהבה לאוכל?
יש מלא אנשים שאין להם תאווה לאוכל. נכון. אבל כל האנשים בעולם שאין להם תאווה לאוכל, גם אלה שאין להם תאווה לאוכל, אם תביא להם אוכל טעים, הם יוכלו אותם, ייהנו ממנו. יש מלא רבנים שחושבים, אני אין לי תאווה, אני אין לי תאווה, אני לא מעניין אותי כלום. אבל אם הוא כבר יאכל, הוא לא יכול לא ליהנות מזה. ואם הוא מסוגל לא ליהנות מזה? חכי. חכי, אנחנו עוברים שלב שלב. נכון? אין בן אדם אחד בעולם שתביא לו משהו גשמי שהוא לא ייהנה ממנו. הוא יכול להגיד, אני לא מחפש את זה, אבל אם כבר יש לו את זה, הוא נהנה מזה. הוא תמיד, הוא נהנה מהדבר. גם הרבנים האלה שכאילו אומר, אני צם, אני רחוק, ואני תאוות, ואני זה ואני זה. אבל אם עכשיו נגיד תביא לו מישהי, נגיד הרבנים האלה שכאילו הם אין להם שום קשר לבחורות, וזה. אבל אם עכשיו תביא לו מישהי, אז הוא ישר ייהנה מזה. אז זאת אומרת שבתוכך יש טענה, אחרת אם בתוכך לא אתה תאווה, אז איך זה יכול להיות שאתה פתאום נהנה? זאת אומרת שאתה חשבת שאתה רחוק מהתאווה, אבל אתה מחובר לתאווה מאוד. לכן גם הרבנים, הם יותר שומרים על העיניים שלהם, למה? ככל שאתה יותר צדיק, רק תקלו להיות תרמית, אתה יותר שומר על הלב שלך. כי אתה יותר רשע בעצם. כאילו יותר צדיק, איזה יותר צדיק? הוא כל כך רשע, שאם הוא רק יושב ליד הבחורה באוטובוס, הוא... הוא זה, אז הוא לא, אתה עושה אזור גברים, אזור נשים, אפילו את המדרכה, הצדיקים הוא כל כך רשעים, הוא כל כך סוטים, שאפילו את המדרכה הם מפרידים אחד מהשני, לא, אפילו שמדרכה לא תעבור אחד לשני. שאפילו חושבים שזה צדיקות, זה לא צדיקות, זה מראה עד כמה אתה מושחת. זה הסימן לבן אדם שהוא מושחת, שכאילו אומר, אני לא יכול להתקרב לזה. נו, מה אתה אומר? אז מה אתה מציע לו כדי באמת... קודם כל שיכיר בבעייתו. אה, זה ברור. אנחנו תמיד מדברים על הבנה. קודם כל, דע את מצבך. אבל מה רע בליהנות? אני אמרתי שיש רע בליהנות? אני אסביר, נכון, נכון, שאלה נכונה, נכון, נכון. אני אגיד לך מה רע בליהנות, כי אנחנו צריכים להגיד מה רע בליהנות. אין רע בליהנות, יש רע בלסבול. אנחנו מסכימים? ליהנות זה טוב, לסבול זה רע, נכון? אבל ליהנות ממשהו, יותר ממשהו אחר, זה נקרא לסבול. אם עובדים לך עוגה, ואת נהנית ממנה, יותר מאשר לפני כן, זה אומר שאת בן אדם שסובל. כי אם הכל טוב, לכן זה שנהנית יותר מהעוגה. אי אפשר להפס את זה. אי אפשר להפס את הכל, שכל להיות אותו דבר, כל ה... אפשר, אפשר, אלוהים אצלו הכל אחד, כן? אבל רגע, רגע. חכה קודם כל, בעיקרון, קודם כל תביני, לפני אפשר, אי אפשר, את תמיד רצה לאי אפשר. אי אפשר ולכן תמיד תסבלי. אז זה לא מעניין. קודם כל מנסים להבין, לפני אפשר אי אפשר. בעיקרון, תאוות אכילה זה לאו דווקא אוכל. תאוות אכילה, הכוונה כל דבר נקרא אכילה, אבל הכוונה היא כזאת, גם אם אתה רחוק מאיזה תאווה. אבל כשאתה אוכל, בדרך כלל אתה הדבקת את זה בפייסבוק על הנושא של החיים והמוות, שרבי נחמן אמר, אין אדם מת וחצי תאוותו בידו. שמישהו שהוא, גם כשמותר לו לאכול, הוא לא נהנה מהאכילה, אלא הוא נהנה מהפנימיות של האכילה, יש שני אנשים, יש אחד... אני אסביר לך, רק פשוט. יש שני בני אדם, יש אחד שהוא אומר זה טוב וזה רע, ואז הוא נהנה פה וסובל פה, שזה גרוע מאוד, הוא חושב שהוא נהנה, אבל הוא סובל. הוא אומר, תראה זה טוב לי, לא, רע לך, כי אם היה לך באמת טוב, לא היית נהנה מזה. אבל מה הכוונה להנות מהפנימיות של האכילה? לא, אני אדם לא מבין את הבעיה. אם בן אדם רע לו וטוב לו, וזה לא משנה לו, כי זה מה שהוא רוצה. אז מה הבעיה אם זה לא הבנתי? אם בן אדם רע לו וטוב לו וזה לא משנה לו, כי זה מה שהוא רוצה, זה אומר שתמיד טוב לו. כי זה מה שהוא רוצה תמיד. אוקיי, אז מה הבעיה? אבל אז אין בעיה. אוקיי. אבל זה נקרא שהוא לא נהנה מהאכילה. זה נקרא שהוא לא נהנה מהאכילה? כן, כי הוא נהנה משתי הצורות. אוקיי. הוא נהנה גם מהאכילה וגם הרעב. בפשיטות, אם את רעבה ואת אוכלת ואת סביבה ואת נהנית מזה, את מסכנה. כי צריכה ליהנות גם מזה שאת רעבה, וגם מזה שאת שבעה, באותו מידה. שני מנות, אז תגידי, אם אני נהנה משניהם, אז למה אני אוכל? בדיוק. אל תאכלי, לא אכפת לי מה תעשי, זה שאלה אחרת, זה כמו אם הכל הזה לא יהיה טוב, למה הוא עושה שינוי? זה שאלה אחרת. אבל כל זמן שבן אדם רעב, והוא אוכל, והוא נהנה מהאכילה יותר מזה שהוא רעב, זה אומר שיש לו תאוות אכילה. הוא נהנה מהאכילה. כל דבר, בן אדם שהוא חולה, הוא לוקח תרופה ונהיה בריא, והוא נהנה יותר להיות בריא ולהיות חולה, הוא מסכן והוא מלל. כל תחום, זה כל דבר, כי הוא נאחז בצורה. ומי ששובר את התאוות אכילה, מי שמצליח להבין למה... סתם דוגמה, סתם דוגמה. אבל מי ששובר את תאוות אכילה, מה הכוונה שובר את תאוות אכילה, ואיך שובר? הכוונה מי שמבין למה אני חולה, ולמה אני רעב,
מבין למה רע לו, אז הוא נהנה גם מזה שרע לו, בדיוק כמו שהוא נהנה מזה שטוב לו, כי זה רק שתי צורות שהוא רוצה אותן. אני רוצה את הצורה הזאת, ואני רוצה את הצורה הזאת. והוא נקרא בן אדם. למה אומרים שהצדיקים מחפשים דווקא את הרע? אני שמעתי באיזשהו מקום שדווקא ככל בן אדם יותר צדיק, הוא מחפש את הרע. הוא רוצה שיהיה לו. זאת אומרת, הוא מחפש את הרע כדי שכאילו לתקן את זה, הוא לא יודע מה. אז מה השאלה? זו שאלה למה זה ככה. דווקא את הרע הוא רוצה. אז מה לחפש את הטוב? הטוב, הטוב גם מתקין. לא? הרע הוא יותר בולט. תן לך דוגמה, נגיד עכשיו את מדברת איתי, אוקיי? אם הייתי מסתכל רק על הטוב, לא הייתי עונה לך. הייתי אומר, זה טוב שהיא לא מבינה אותי, אני לא צריך לענות לה. אבל אני, כדי לענות לך, אני מחפש את הרע, אני אומר, לא, זה לא טוב שהיא לא מבינה, אני צריך להסביר לה. זאת אומרת, בזכות זה שאני מחפש את הרע, אני מסביר לך. יש אינטראקציה נוספת. לא, אבל יש תחושה אחרת, כאילו, כדי לדעת את האמת, אתה צריך לסבול. יש מין... מי אמר את זה? כאילו, לזה אולי את לא מכאן, גם לי יש את התחושה הזאת, כאילו. אני עכשיו אסביר לכם... זה נכון או לא נכון, זה טיפשי. קודם כל זה לא נכון. עכשיו אני אסביר לכם את כל... זה אותו, מה זה נכון או נכון? אני רציתי לשאול בהקשר הזה משהו. כן. בלידה, לדוגמה. מי שחווה לידה, אוקיי, אתם יכולים. זה דברים, אבל... זה דבר... את מניחה המון הלכות שהן שגויות. למה? אני אסביר לך למה. כי החוויה... תקשיבי. את חווית פיזי ללדת רביעייה בבת אחת? לא, אני חוויתי, תקשיבי. את רואה, את לא יכולה לעשות איתי תחרות, גם את לא חווית הכל. אני מסביר לך. אפשר לחוות את אותו סוג של תחושה, גם לי בפועל, זה לא צריך. אם אתה חווה את הדברים בשורשם, אתה חווה את הצער ואת זה בשורשו, זה לא משנה אם חווית בצורה כזאת או בצורה כזאת. הרי הלידה היא רק לבוש של רגש. אבל הרגש הזה אתה יכול להרגיש אותו בכל מיני צורות. לא, אז לידה, אם נדברים על הקטע שנכון, אז אוקיי, לידה אתה אמרת את זה. לכן החכמולוגים שאומרים, מה, אם לא נאנסת, איך תגיד לה שהיא צריכה זה? בן אדם בחווה שלא יכול לחוות את כל הצרות, את כל הבעיות ולהסביר לך. זה לא צריך ספציפי בלבוש מסוים. כי בסופו של דבר זה חוויה. לא משנה לבוש, זה משנה העוצמה הרגשית של התסכול. אז אתה רוצה את החוויה הזאת, כי לא סתם... אוקיי, אתה רוצה את הלידה. אבל תמשיכי לשאלה שלך, הרגשתי את הרצון ללדת כבר, אבל לא רצית את הכאבים, מי רוצה את הכאבים? את רוצה את הלידה, את רוצה את הילד, לא? מבחינתך, אם היה אפשר... הייתי חייבת לעבור כדי להגיע לפיניש, זאת אומרת, לתוצר, הייתי חייבת לחוות את הכאב הענק הזה, שהוא קריאה, ממש. עכשיו, הקריאה הזאת היא... אוקיי, אז אם אנחנו חושבים על משהו, השאלה היא, אם לידה, כמו שאמרת, לידה, זה לא דווקא ילד, לידה של כל דבר, אפילו של אמת, של פרויקט, של כל תהליך. של פרויקט. זה, אם זה מושאל מהעולם הזה, מהעולם הזה של החוויה הזאת, אז בעצם להביא משהו חדש לעולם, חייב לעבור איזשהו סבל גשמי, שאתה לא יכול... את שומעת מה שואלת? להתעלם, מה השאלה פה? אז מה השאלה? איך אתה יכול באמת... לקצר את התהליך? בלי לחוות, האם בכלל, אם אפשר בלי לחוות את ה... סבל. טוב, בואי תנסי להסביר את... קודם כל ככה, השאלה, הנושא הוא, אתם רוצים שנעשה את זה אחרי הפסקה של כמה דקות? נעשה לך, לא. תקשיבו, זה נושא חדש, הנושא הוא, האם בדרך לשלמות, האם חייבים לסבול לפני כן? כן. ואם כן, איך מקצרים את התהליך? בסדר? תנסו לחשוב, אנחנו נעשה הפסקה כמה דקות, ואז נתחיל את הנושא הזה. שכנו, אז מה הייתה השאלה, אדוני? תסביר, מה שאלנו לפני שהפסקנו? מה שאלת? נו, לגבי הסבל. שאלנו, האם זה... אין צריך לסבול כדי להגיע להם. אני יכול להגיד, אני יכול להגיד. השאלה מאוד מעניינת. אני יכול להגיד משהו? אתה יכול להגיד מה שאתה רוצה, אחר כך אתה צריך לדבר בשמי. לא, אני מדבר בשמי. תדבר בשמך, כן, אחר כך צריך גם לתת את התשובה האמיתית, אתה יודע. מה שאני חווה, אם צריכים להרגיש, אם את מרגישה שצריך לסבול בשביל להגיע למשהו, כנראה זה משהו בתוכך שרוצה לסבול בשביל להגיע לזה. נראה לך? קודם כל כן, נראה לך כן. למה לא? נראה לך? מה נראה לך? כן, תתרגלי לזה שאת רוצה לסבול. אוקיי, אבל בעצם זה לא עוד השאלה. לא יודעת שצפה לי כזה סבל. אבל בעצם זה לא עוד השאלה. לא יודעת עכשיו. הנה, גילית. לא יודעת עכשיו שזה. רגע, אבל זה לא עונה לשאלה. מה השאלה? האם ברמה האובייקטיבית להגיע לשלמות, האם לפני כן צריך לסבול בדרך? לא חייב. למה לא? אולי כן, איך אתה יודע שלא? עוד לא ידעת, איך אתה יודע אם כן אמרת?
אני לא אומר, אני לא יודע, אני לא חייב. אולי כן. אולי כן? לא, לא אמרת אולי. אני לא חייב, אולי כן חייב. לא חייב, מבחינתי זה אולי. אוקיי, לא חייב, אבל אני לא מוכרח. לא תדע. אוקיי. מה אתה אומר? אני אומר שצריך לעשות את... כאילו, הסבל במילא קיים. אז מה אצלי בכל אופן? טוב, אם הסבל צריך לגדול, נגיד. בסדר, אותו שאלה. אם הסבל צריך לגדול. אני לא יודע. תראו, קודם כל בעיקרון, העושר, השלמות, הוא הבנה, אוקיי? ואם אתה סובל בדרך אל ההבנה, זה אף פעם לא בגלל ההבנה עצמה. זה בגלל שעדיין אתה באי-הבנה. זאת אומרת, זה שאתה מתקרב לאמת, זה לא מה שגורם לך לסבול. מה שגורם לך לסבול זה שאתה עדיין לא מבין את מה שאתה מנסה להבין. כי נגיד שאתה מתקרב להבנה שהכל אחד, ואתה סובל, זה לא בגלל שאתה יותר אמיתי אתה סובל. זה בגלל שאתה משקר אתה סובל. כאילו זה אף פעם אתה לא סובל בגלל האמית, אתה תמיד סובל בגלל החדק השקרי בך. אוקיי? אבל יש בזה דבר נוסף, תסבירי עד את העניין. אוקיי, נסביר. בוא רגע, בוא אני אחדד לכם, שיש שאלה מנחה. למה בפרקטיקה, תכלס בפרקטיקה, ברגע שבן אדם מנסה להתקרב לאחדות, הוא תמיד מרגיש יותר רע. למה זה ככה בפרקטיקה? כי אם תבינו את השכל של הסבל, של האדם שמנסה להתקרב לאחדות. למה בן אדם שמנסה להתקרב לאחדות לרוחניות, הוא תמיד מתחיל לסבול יותר? השאלה איזה, אמרנו שזה לא מחויב. כמעט, אה? לא, תמיד. לא, אני לא חושב שזה מחויב. מחויב. אני אבל רוצה להסביר לך, אבל רק שנייה, לפני אם זה מחויב או לא. קודם כל, בוא נבין למה זה קורה כרגע. אחר כך נשאל אם זה מחויב, מה האלטרנטיבות. ואני אגלה לך סוד שההבנה למה בן אדם שמתקרב לאחדות האמיתית, למה הוא סובל בדרך, היא בעצם, אם תבין את זה, זה יגרום לכך שתסבול פחות בדרך. ואם תבין את בדיוק למה סובלים בדרך, אז לא תסבול בדרך. ואז במילה כבר הגעת לסוף. אם תבין למה סובלים בדרך, ואם תבין את זה בשלמות, זה אומר שכבר הגעת לסוף. אז אתה כבר לא בדרך. תסבירי את, כן, למה בן אדם שהוא מנסה להתקרב לאחדות, למה הוא סובל בדרך? בדרך כלל, בממוצע. יש לי כל מיני הבנות, ההבנה העיקרית היא ככל שבן אדם מפנים פנימה את ההבנות שלו, אז הוא מבין שאין משמעות לדברים, כאילו הוא אומר אוקיי. לא, בואי נתחיל, אני אעשה שאלה מנחה. כדי להתקרב לאחדות צריך להבין את האחדות. להבין בשכל. עכשיו, כשיש מישהו שמנסה להבין, כאילו אני מנסה להבין את זה, אז אני מנסה להבין אחדות, זה כבר, זה שניים, זה לא אחד. אני ממשיכה להפריד, אני ממשיכה עם ההפרדות, ואז אני מרחיקה מעצמי יותר ויותר את האחדות, כי אני אומרת, אני מנסה להבין אם זה האחדות, אז אני אומרת, לא, בשכל הרגיל, אוקיי? אז זה פשוט מתרחק ממני, כי באחדות באמת אין את ההבנה. עד שאני שוללת את הכל, את כל הדברים שזה לא אחדות, זה לא אחדות, ואז יש סבל גדול. הסבל הוא שאין משמעות בעצם לדברים. אין משמעות לזה ואין משמעות לזה, כי אני מבינה שזה לא זה האחדות. כי באמת בשכל הרגיל אי אפשר להבין את זה, אבל כדי להגיע לשם חייבים עד הקצה. רגע, צריך להבין. רגע, חכה, איך הגעת לעוד שוב? זה לא הבנתי, בסדר. בסדר, אז מה קרה? בסדר, לא קרה כלום. גם כשאני אסביר את לא תביני. בכל מקרה, צריך להסביר כמה פעם, למה שתביני. העניין הוא שמאבדים את המשמעות. ככל שמפנימים, מאבדים שהדברים שהיו לי מאוד משמעותיים, והכי משמעותיים, הם פתאום לא משמעותיים. מה הסבל? זה סבל, יש ריקנות, יש עוד ריקנות ועוד ריקנות. זה ניצל אחד, ניצל שני. רגע, שנייה, שנייה. ויחד עם זאת, בדרך אני מאבדת את דברים שהיו לי משמעותיים. עד שאני מגיעה לקצה ומבינה שכל שמרתי לה. הרי, דברים שנאחזת. זה לא נכון. תקשיבי. בן אדם שהוא מתקרב לרוחניות, הוא מרגיש טוב. בסדר? רוב האנשים, אחרת כולם היו ברוכים מההתחלה. וכשאתה מתחיל להתעמק פנימה, ואתה רוצה עכשיו להתקדם מעבר ל... טוב, הבנו כבר את כל מה שכולם נהנים, הבנו. אנחנו רוצים להתקדם קדימה, אז אתה מתחיל לסבול. אז אתה מתחיל להרגיש יותר כבד, לא יותר קל.
ומאבדים אחיזה בזה. זה עכשיו, הנה, תכף היא מסבירה לך. פשוט מאבד את אחיזה של האני שלך, שקוראים לו האגו, אבל את באמת מבינה שזה לא את, וזה לא את, וזה לא את, וזה לא את, וזה לא משמעותי, וזה לא... ואת כאילו אומרת, רגע, מה קורה פה? הצילו, אני כן חייבת לאחז במשהו, כי זה ממש יכול... את שירק לך, שירק לך טוב לך? שירק לך טוב לך? אני אתן לכם דוגמה, אני אסביר את השכל של הדבר. עכשיו אתה תתרכז טוב טוב, תבין ברמה הלוגית, אוקיי? ברמה הלוגית, בפשיטות. בן אדם שרוצה להבין מי הוא, בוא ניקח דוגמה, בן אדם אומר, אני רוצה להבין מי אני. בסדר? שדגיתי.